איתנו לספורה הכי גדול ושווה בעולם. בניו יורק בטיים סקוואר. תקשיבו, אני מתרגשת. וואו, איזה קבלת פנים. אני גמדה, אבל יעבור, בסדר? מה זה הדבר הזה? וזה רק הכניסה, כן? תראו, הכל פה גלואי. טוב, אז הספורה כמה קומות בעצם, אז בואו נתחיל. ולקחתי תיק לקניות, בואו נתחיל בהמלצות ושופינג. אני עוד פעם אומרת, הסניף הזה עצום, אתם לא מבינות בכלל, אימא'לה. נתחיל בעמדה האהובה עליי, שבדיוק אלינה אמרה שיש לי מפה הכל. יש לך הכל, ואת לא צריכה, יש לי הכל, ואני כבר אין לי תירוץ מה לקנות. מספר הזה 40 הוא הכי טוב בעולם, סמכו עליי. והסמקים הוויראליים של פטריק טאה. אני הכי ממליצה על הגוון הזה שהוא מושלם, יש פה גם קרמי וגם רגיל. וריפאי שיש רק בארצות הברית, אין במדינות אחרות. אני לא יודעת מה לקנות כי אין לי שום מוצרים מריפאי. וכמובן שאני חייבת לנסות את הספרי מקבע הזה שאומרים שהוא מטורף, ויש אותו גם רק בארצות הברית. כמו ספרי שיער, רק ספרי מקבע על הפנים, אז אנחנו נבחן את זה ואני אעדכן אתכם. תראו איזה קיוט אני לוקחת. וכמובן הקונסילרים של קוסטס שהם פשוט מטורפים ויש להם כיסוי מטורף. כמובן ניקח. ועכשיו היא מתאמת לי גוון. מי שאוהבת וניל זה מושלם, אבל היא לא אוהבת אותנו, אז אני כמובן לא אקנה, אבל איזה באסה, זה פשוט בושם מושלם. לקחתי גם את זה שזה ויראלי ברמות, בריח וניל ואני מכורה, אני חייבת. וכמובן הגעתי לפסעים של אריאנה גרנדה המושלמת שלי. אני מתוכננת לקנות אותו, יש לי כבר את הכחול, אני חייבת אותו, לא מצאתי אותו בארץ. וכמובן יש לי גם אותו, אני לא הכי ממליצה עליו. ועכשיו אני משלמת, לקחתי מלא דברים, אז תגידו אם תרצו הול. זהו, הולך להיות פה הול מטורף.